מי מקדש אצלכם בבית? שאישה מחויבת בקידוש? מי עושה, מי מדליק את הנרות אצלכם בבית? אני, וגם בעלי מקדש. אבל אני שואלת אותך בכל זאת, לא. אני ואשתי מאוד מאוד אוהבים את המסורת של אבותינו. אשתי תמיד מדליקה נרות, למרות שגם אני יכול להדליק נרות. עכשיו הולך לפן האישי, ועד עכשיו דיברת בפן הרשמי. כי באמת יש, אי אפשר להתחמק מזה, שיש כאן שיקולים סוציולוגיים שעומדים בבסיס העניין. אישה חייבת בקידוש ויכולה לקדש ולהוציא את כל המשפחה ידי חובה, וברוב הבתים, כולל שלי אגב, האישה לא מקדשת. ואותו דבר לגבי הדלקת נרות, כמו שאת אומרת, את צודקת מאוד. ויש כאן דבר, יש כאן שיקולים סוציולוגיים, ולא רק שיקולים הלכתיים של שרשרת הפסיקה. והשיקולים הסוציולוגיים הרבה מאוד פעמים מנחים מה אנחנו רוצים, מה אנחנו מעוניינים לפסוק. כן. אני לא שיקולים סוציולוגיים. זה מסורת ישראל, כפי ששמרה על אבותינו, הרבה מאוד שקטור. אולי ניתן לדוקטור אביטל לאופר, את בעצם דוקטור לסוציולוגיה, הם מדברים כל שיקולים סוציולוגיים. בגלל זה אני ככה מקשיבה ומחייכת. אצלכם בבית. אצלנו בבית בעלי עושה קידוש, אבל בלי קשר למי עושה אצלנו בבית, אני חושבת שאנחנו נכנסים לדברים שהם יותר טקסיים ולא למהות. זאת אומרת, אני מסתכלת על חיי. אז נכון, אני יושבת בעזרת נשים, ונכון, בברית של הבן שלי לא הייתי בקבוצה הקרובה למוהל. אבל השאלה עד כמה התקסים הללו, ואני קוראת להם תקסים כי זה חלק טקסי שריד לתקופות קודמות, משפיעים על חיי כאימא, כאשת משפחה, כאישה קרייריסטית, כאדם שמגדיר את עצמו פמיניסטי, והתשובה היא שזה לא משפיע. יש המון דברים בחיים שלנו שהם שרידים לתקופות אחרות, ואנחנו מקבלים אותם כי הם נותנים טעם לחיים, כי הם נותנים את היופי של החיים, אבל הם לא בהכרח משפיעים על התפקוד היומיומי שלנו. ולכן בכל הוויכוח הזה ככה חייכתי לעצמי ואמרתי, אוקיי, כמה זה משפיע, מי מקדש בבית על מה שאני עושה במוצאי שבת. זאת אומרת, הטקסים זה דבר אחד, והחיים, מהות החיים זה סיפור אחר. נכון. ושם, אם את כאשת קריירה, מצאת את מקומך טוב לך, ואת לא מעוניינת דווקא לעלות לתורה או לעמוד, לעבור לתורה. יותר מזה, אני חושבת שהוויכוח, כשאנחנו מתעסקים בטקסים, מוציא את העוקץ מהוויכוח האמיתי. והוויכוח האמיתי הוא על החיים. ובחיים יש שינויים, ואנחנו רואים את השינויים האלה קורים דה פקטו, כן יהיה, לא יהיה, דה פקטו הבנות שלנו לומדות, הבנות שלנו הן גם משכילות בתורה וגם משכילות בדברים חיצוניים, הן לומדות באקדמיה, הן בעלות מקצוע וגם מקימות משפחה, וזה השינוי המשמעותי, כן. ולא האם הן כן תקרנה בתורה או לא תקרנה בתורה. הרבה חי בקר, ממש מילה לפני שנמשיך, כן. ונראה את הסרט של נמית. אני חושבת שאי אפשר לחלק בין החיים ובין החיים היהודיים, אסור. יהדות, זאת המהות שלה. יהדות היא חובקת את כל תחומי החיים שלנו. ואי אפשר להגיד, האישה מתקדמת, שווה, מקודמת, עד הגבול הזה, עד סף בית הכנסת, ומי מפתן בית הכנסת, כבר בעצם העולם הוא שונה, הוא שונה. או שמערכת הערכים שלנו היא כזאת, שאנחנו מאמינים שצריכה להיות שותפות מלאה, או שלא. כן. נורית, אנחנו, תגישי אותנו בבקשה לקטע הבא. שנראה מתוך הסרט שלך, ברית, מה אנחנו עומדים לראות? אני רק חייבת לומר משפט אחד, בגלל שאני מרגישה שאני מאוד מאוד מזדהה עם שתי אנשים שאיתי בפאנל, ואני אסביר למה הכוונה. איתי לא? פחות. מה אני אעשה? אין מה לעשות. אתה מזדהה? אני איתך. אוקיי. לא, אבל חשיפה, יש הבדלים בין נשים לגברים, זה לגיטימי. אני לא אשאיר אותך לבד, כמו חס וחלילה עם כל הבנות, אבל זה בהחלט מעניין, ואנחנו יכולים לראות, הרב חיים נבון, עד כמה, באמת, המחקר שלך וגם הספר שאתה מוציא מתייחס לבעיה שהיא באמת שורשית ויומיומית בחיים שלנו כאן במדינת ישראל, ולכן חשוב שיעלנו את הדברים. כן, נו. אני ברמה האישית באמת, כפי ששאלת אותי, בעלי מקדש, ואני מאוד שמחה בזה, ובאמת אני מזדהה איתך, אני לא שמה, אני חשה שהבעיה. אבל כשם שנקרא לזה במילים בוטות, בפמיניזם, יש את הסוג של פמיניזם של בוא נהיה כמו גברים, שאני מודע שאישית הוא פחות מרתק אותי, פחות מעניין אותי. אבל יש את התפיסה אולי המאוחרת יותר של בואו נכניס ערכים נשיים לשיח הכללי, כמו שהצעת החוק האחרונה שעברה מדהימה, שלא כל כך מדברים עליה, שבמוסדות, במקומות עבודה יהיה פעם בשבוע שגברים ונשים ייצאו הביתה מוקדם לילדים, זה אני חושבת משהו מהשיח הנשי שנכנס לשיח כללי, וטוב שכך. ובמובן הזה אני מזדהה איתך שאני לא רואה הפרדה, כלומר זה לא רק שבחוץ נהיה כגויים, בחוץ נהיה שוויוניות, וגם בתוך הבית הייתי צריך למצוא את זה, אני
בדרכים הנכונות, כן. אבל באמת צריך להכניס ערכים נשיים גם לשיח היהודי. את הבאת עכשיו בסרט בעצם שתי נשים שציפורה ובוריה, שאת מזכירה אותם, וגם את חנה, כנשים באמת שנכנסו לאיזושהי דילמה בחיים שלהם. אולי נראה את הקטע הבא ואחר כך נמשיך ונשוחח. הנה, בבקשה. גם ציפורה הייתה צריכה לבחור, או מילה או מוות. אז ציפורה מעלה בעצמה את בנה. לבד, בדרך למצרים עם משה בעלה, כבר עברו 8 ימים ועוד לא מעלו את בנם. היה פחד מוות. ציפורה מבינה שרק ברית עם אלוהים תציל את המשפחה ממוות. לא תפילה, לא קורבן, רק מעשה ברית המילה. ציפורה לוקחת אבן צור, שוברת אותה עד שנוצר לה דק וחד, ולא מפחדת. לציפורה הייתה תושייה. היא עושה מעשה ומבטלת את הגזרה. החלטה ברגע של אמת, בחירה אמיצה, שהופכת אישה לאימא. אני רוצה לחתוך בעצמי. אני רוצה. תראי, כל האחים שלי מלאו את הילדים שלהם, תמיד. גם אלו שלא לא מועלים. הם למדו, התאמנו ומלאו לגמרי לבד. אני לא. אבל יש מצב... לא, אני אסביר לך מה שקורה. יש מצב שהם מכינים את הכל. אתה רק עושה את הפעולה, שהיא מאוד פשוטה. יש מושג בכל המצוות, כשאתה אפילו ממנה שליח שעשית את המצווה בשבילך, שמצווה בו יותר מבשלוחו, שעדיף שהמנה עם עצמו יקיים את הדבר, במו ידיו. אז זהו. מה יהיה? כנראה שאני אחתוך. דיברתי על זה איתם כבר. והם אמרו לי שהנה, אני צריך לשאיר את הציפורן הזו, ואין שום בעיה. לא השארת אותה. הנה, השארתי. מספיק. אני לא מבינה, אני בכלל לא ראיתי כזה דבר, זה לא שום דבר. אני לא, על הבן שלי, אני רוצה להיות משוכנעת שהכל בסדר. אז אוקיי, אז תדברי את ישירות עם שמעון ועם שלמה. נכון, תגיד לדבר איתם, אני לכן אפילו, אני... הרי את יודעת שהם אחראים, את יודעת שהם לא זה, אז בסך הכל אם תשתכנעי. בסדר. אז מצוין, אז באמת אני אעשה את זה בהסכמתך, אם לא, אז אני אצטרך לעשות את זה בהסכמתך. אבל עדיף שזה יהיה בהסכמתך. אני לא יפיע איתו. מה? אני לא יפיע איתו, אני פשוט אוהב. אוקיי, אז היא רוצה לדבר איתך ישירות, ואני מאוד מקווה שתשכנע אותה. כי אם לא, ממש זה יהיה בעיה, אני אצטרך לעשות את זה בלי הסכמתה. אני רוצה לחשוב על זה. כל עוד אני לא חושבת על זה, אני חושבת שזה... אמא שלי ניסתה לדבר איתי בטלפון היום. ומה יהיה, את יודעת שבברית זה כך וכך, אמרתי, אל תברית, עד היום כשבאתי לברית, לא הייתי מוטרדת משום דבר. באים, ברור שהכל בסדר, יש איזה משהו שלא יהיה בסדר בברית, הכל בסדר, עוד לא שמענו לא על פנצ'רים ולא על תקלות, אני בכל אופן לא שמעתי, וזהו, ונחמד, וזה שמחה. היום יש לי עוד זווית, זווית ראייה שונה, שהחתן כאן זה הבן שלי, ומה שעושים, הוא לא מתחתן בדיוק, הוא הולך לעבור כאן איזה... הוא הולך לחוב לו. וזה. אז אני רוצה שהכל יהיה בסדר, ואני איתו לפני שאני עם כולם. הרבה סבלנות.
שכתוב בקרה לא ילדה. עכשיו, למה צריך לחזור פעמיים? הרי אם היא הקרה, היא לא ילדת, ואומרים שלחנה לא היה רחם בכלל. ואז, על מה היא תתפלל? אם אין לה רחם, אין... כאילו, איך היא תוכל ללדת ילדים? וזה עניין כל מיני עניינים של אמונה. שוב, חוזרים לאמונה שזה עניין של מזל. יש מזלות עליונים, תחתונים, ומבחינת זה שלא היה לה רחם, זה מהמזלות העליונים שלא יכולים להיות לילדים. ובעצם בתפילה שלה היא הצליחה לשנות את הדבר, כאילו, סדרי בראשית בעצם, שזה מאוד נדיר. מה התפללה? היא פשוט הייתה מוכנה לתת, אני חושבת, את כל כולה בשביל לקבל את המתנה הזאת. אני לא חושבת אפילו שאפשר הרבה פעמים לבטא את זה במילים, כי אנשים לא מבינים את המשמעות הגדולה של... כאילו, כשיש לך את זה וזה בא בקלות, אז הדבר הכי ברור מאליו. ואחרת, אין מילים להמחיש את התפילה שהיא אומרת. אני מוסיפה חלקים היום לתפילה במקומות שמותר, פעם לא הייתי עושה את זה, אבל מוסיפה את המשפטים שלי שאני מבקשת, בדרך כלל גם לא רק על עצמי, כמו שאמרנו, הבקשה לאחרים נענה תחילה, הרבה פעמים אני פשוט מבקשת, וזה כן במילים, כאילו במילים הכי פשוטות, כי אני לא אתחיל לפתח תפילות חדשות מקוריות, פשוט הבקשה הכי פשוטה, שיענה לתפילתי. נעמה מתפללת לילד, ונורית, סוף טוב. לא בסרט, במציאות. אז אני... היום אפשר לספר, כמו שאומרים, שנעמה אחר באמת הרבה שנים זכתה לשתי בנות, ועכשיו בהיריון עם בן. אבל אני יכולה לספר לך שבהקרנת הבכורה של הסרט, בפסטיבל הסרטים בירושלים, נעמה סיפרה לי שהיא הייתה שם עם קהל גדול ועם גם גיסתה, שפנתה אליה בסוף הסרט ואמרה, בסצנה שאת מקבלת את התשובה השלילית בטלפון שהעוברים לא נקלטו, אפילו שאני מכירה אותך מהחיים וידעתי את האמת, מה זה קיוויתי שיהיה סוף טוב? ואני חושבת שבאמת כולנו כל כך רגילים להפי אנד הוליוודי, וככה בדיעבד, אחרי הלידה הראשונה של נעמה, סיכמנו היא ואני, שברוך השם היא ילדה, אבל טוב שבסרט זה לא נגמר ככה, ושהסרט לא יוצר אסקפיזם כזה של הפי אנד, שאנחנו יודעים שהוא לא תמיד ככה בחיים. נכון. אם אנחנו מדברים על ברית מילה, יש מוהלת, מעמד האישה וברית מילה, צריך... יש מקצוע כזה? את מכירה? אז אני חושבת שצריכה לצאת מהתוכנית הזאת בשורה, הצעה לסטארט-אפ, שאיזושהי רופאת נשים, אני הצעתי לחברה טובה שלי שהיא ראש מחלקה, לקחת את האתגר הזה, כי באמת אני לא יודעת לפסוק הלכתית, אבל אני יודעת שיש דיון בגמרא, האם ניתן לפנות למוהל גוי או לאישה שיודעים את הפרקטיקה, ולפי הדיון בגמרא התשובה היא כן, אל תלכו לצדיק, תלכו למי שיודע את העבודה, גם אם הוא גוי וגם אם זו אישה. ואני יודעת שבעבר באירופה היו מועלות, אני לא יודעת לפסוק הלכתית, אבל אני חושבת שזה פתיר. כן, לא רע, אוקיי. אז אם אתן פנויות לתפקיד מוהלת, המקצוע התפנה.